אז אני לי, אני בת 15, אני רמת השרון, לומדת בחטיבה עולה לכיתה י'. אני אוהבת מאוד לכתוב, אני אוהבת גם מאוד לערוך ולהתעסק בכל מה שקשור בצילום ועריכת וידאו וסאונד. לי נולדה בשבוע 29 ועברה איזשהו תהליך של דימום מוחי, הוגדרה כ-CP בשלב מאוד מוקדם, ועברה לפני 3 שנים ניתוח SDR ששיפר באופן משמעותי את המוטוריקה הגסה שלה, וזה מה שאפשר לה לעשות את המעבר להליכה מאוד חופשית עם הליכון ומעבר לקביים. פגשנו את לי במסגרת פרויקט פיקספרס, שבמהלכו רותמים מעצבים תעשייתיים על מנת לפתור בעיות יומיומיות של אנשים עם מוגבלויות. פגשנו נערה אינטליגנטית ושפתנית שיודעת מה היא רוצה ושמה לעצמה למטרה להיות כמה שיותר עצמאית. מהשיחות עם לי עלה הצורך של עיצוב קביים ברגע שהיא מתיישבת מההליכה, גם אם זה על קיר, גם אם זה על שולחן, שבעצם היו מתפזרים לה בהרבה הרבה מהסיטואציות. צריך להבין שבשביל אדם שמתנהג עם קביים קצת שנופל זה לא דבר פשוט. מעבר למבוכה והבעלה, הפרוצדורה של להרים את הקו מהרצפה היא לא פשוטה בכלל. אז התחלנו לעבוד. עשינו מדידות, עשינו סקיצות, בנינו מודלים ראשוניים, הלכנו לבדוק אותם אצלי, בדקנו בעצמנו, התנסינו עם הקביים, לאט לאט דייקנו את מה המוצר צריך לעשות ואיך הוא יעשה את זה בצורה הכי טובה. הצבנו זוג מוצרים, הראשון נקרא סטנד, והוא עוזר בהשנת הקו כנגד הקיר, והשני נקרא סיט, והוא עוזר בעיצוב הקו על שולחן. החוכמה של המוצר היא בפשטות שלו. בחרנו בחומרים זמינים וטכנולוגיות נגישות על מנת שכמה שיותר אנשים יוכלו בעצם ליהנות מהמוצר הזה. המוצרים מורכבים מפלסטיק בהדפסה תלת מימד, גואות סיליקון כמקדם חיכוך ודבק דו צדדי להצמדה לקו. זה נראה כמו מוצר שלכאורה נתפר לצרכים מאוד מסוימים שלי, אבל אני חושבת שכל מי שמשתמש בקביים, ואפילו אנשים שמשתמשים בקו אחד, זה פתרון שיכול מאוד לשפר להם את ההתנהלות היומית שלי. בלינק הזה מצורפות הוראות הכנה למוצרים. בבקשה תעזרו לנו להפיץ את הסרטון לכמה שיותר אנשים שיוכלו לעזר בהם כמוני.